ועוסקים בפרידות, אז אולי לראשונה אני מוצא לנכון להודיע בהזדמנות זאת שגם ליאור יעזוב אותנו. אנחנו הגענו לסיכומים עם מועדון בוז' בבלגיה, וליאור ישחק בשנה הבאה במועדון בוז', ומאחר והוא כבר הערב נוסע לשם לבדיקות רפואיות וכל מה שצריך, אז אנחנו נצלים את ההזדמנות הזאת גם להודיע לכם וגם לאפשר לכם לשאול שאלות. זה לא חדש שאנחנו לא עומדים בדרכם של שחקנים מוכשרים. אני חושב שליאור הגיע השנה לבגרות במשחק שלו, לא רק ביכולת ככדורגלן, אלא גם בהתייחסות למקצוע שלו, גם בהתייחסות לתפקיד שלו בקבוצה. וזה לא פה, זה לא הפתעה גדולה שרציתי ליהנות ממנו גם בשנה הבאה. אבל אנחנו כרגלנו לא עומדים בפני שחקנים מוכשרים. זה ליווה אותנו מאותו רגע שהגענו למכבי חיפה, וזה גם ילווה אותנו בעתיד. אנחנו מגדלים שחקנים, אנחנו מאפשרים לשחקנים צעירים להצטרף אלינו, להשתפר, להביא מיכולתם, ובסופו של דבר לעניין קבוצות זרות שמוצאות בשחקנים שלנו, כן, אפשרות לא רק לשדרג אותם אלא להשתדרג. אני בטוח שאף אחד לא היה לוקח את ליאור לברוז' אילולא היה משוכנע שבאמצעותו או בהצטרפותו הוא ישדרג את הקבוצה שלו. ועל כן יש פה שני צדדים, יש את השחקן שרוצה להתפתח, אבל יש גם את המועדון שעומד על שלו, ואנחנו עמדנו על שלנו. זה לא היה מסע ומתן שהוא היה ציבורי, אבל הוא נעשה, ומאחר והגענו להבנות שמאפשרות לנו לשחרר את ליאור, שחררנו אותו. כך כשאני אמרתי שאני לא משחרר אותו, אז נתתי רמז לכל מי שרוצה אותו שהוא לא יקבל אותו במתנה. ואני חושב שמי שרצה אותו מאוד, וזה מחמיא גם לליאור וגם לנו, שרצו אותו מאוד והגיעו איתנו להבנות, ואני מאוד שמח שעוד שחקן, עוד שגריר של מכבי חיפה יככב באירופה. אנחנו נעקוב אחריו, אנחנו נחזק אותו מפה, ובהזדמנות הראשונה נבוא גם לראות אותו משחק. רגע, אלישע חייב להתחיל את האימון, אנחנו נביא לו תודה רבה. אז אלישע, קיבלת כמה שחקנים, נפרדת מכמה שחקנים, אבל הגלגל ממשיך לרוץ קדימה, זה בסדר. זה לא חדש, הם כזה. עזבו כמה בהזדמנות הזו, ליאור. בהצלחה, חבוב. שוב לומר תודה רבה גם לאלישע, כמובן, שגם תחת הדרכתו יצאו בשנה שעברה 4 שחקנים, והשנה יוצאים שחקנים. וכבוד גם של אלישע שאנחנו נצא, שבעזרת השם גם נצליח. קודם כל אני מאוד מתרגש. חלמתי על היום הזה כבר הרבה זמן, וככה ככל שזה התקרב היה יותר ויותר מתוח. אני רוצה בראש ובראשונה להודות למשפחת מכבי חיפה, שבאמת היו כמו משפחה עבורי. מאז שאני ילד אני נמצא במועדון הזה, והיה חשוב לי לקבל את ברכת הדרך מיאנקלה וכן הלאה והלאה. מיאנקלה, עוזי, אלישע, כולם, איתמר, שתרמו לי המון במהלך השנים,
השחקנים, כולם, אני מאוד אוהב את המועדון הזה. אני מגיל קטן מאוד, גם הייתי קודם כל אוהד של הקבוצה. זהו, זה יום מאוד שמח עבורי היום, וגם קצת עצוב שאני בכל זאת עובר את המועדון שבו גדלתי. ואני בטוח שאני עוד אחזור לשחק במדים הירוקים. וזהו, אני מאוד נרגש היום, ורוצה לאחל באמת לומר תודה רבה לכל מי שעזר ונתן שהעסקה הזאת יצא לפועל.